בהצלחה ברוכה. מעכשיו אנחנו רוצים מכירות ואחר כך נמשיך את השירה. איפה ג'ק? אנחנו מבקשים אלה שנמצאים בחוץ ורוצים לקנות ושיכנסו. אנחנו נעשה רגע שתי דקות, מי שברך, מי שברך, רוצים לברך לשמור את ידידנו היקר מר אפרים חסון, גבאי בית הכנסת עץ חיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחה ברוכה ומלאה שבור ראשון. תבוא לטובה בעבור שהתקדם 200 שקלים, וכן הקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף ליוסי בן מסעוד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה, וכן הקדוש ברוך הוא ייתן הצלחה לברכה וברכה בן רחל, יוסי בן גילה וגולן ציפי בר. שהקדוש ברוך הוא ייתן להם הצלחה ברוכה ומלאה של כל מי שדיברנו לטובה, וכל אשר יפנו ישכילו להצליח. וכן הקדוש ברוך הוא יברך וישמור את ניצה בת ג'ינה, מירב בת מינה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה לזיווג הגון, וכן חתול בת מרסל, שהקדוש ברוך הוא חביתה חתול בת מרסל, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם רפואה שלמה ברמה חבריהם וסגדיהם, אין נערפן עליהם. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את עמוס אביו, הוא ואשתו וילדיו, מלא כל מי שעוד בא בטובה. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את ג'מילי אורנית בת רחל, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה ללידה קלה, פרנסה טובה, לבעלה ובריאות, שתרמה 100 שקלים. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את רחמים עדי בן רחל, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה לפרנסה טובה, בריאות איתנה ונועם עלייה, שיתנדב 100 שקלים. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את ציון חדד ומשפחתו, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל חסרונו וכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לבריאות פרנסה טובה, מתנדב 100 שקלים. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את אברהם שירי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה ברמה חברה וסגידה. וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את ידידנו היקר שאול בדוסה, הוא ואשתו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה, וילדיו שתורמים ומסייעים בבית הכנסת הזה. יהודים יקרים, שמתנדב 150 שקלים, רוצים לברך יהודי יקר שעזר לנו ברוך השם הרבה ועוזר ברוך השם. היהודי הזה קוראים לו שלמה אלמליח, שברוך השם זכה, מחיאות כפיים מגיע לו, שברוך השם ישב לשמוע ולעזור באוכל, בדגלים, בכל הסיוע לספר התורה, ואנחנו נדענו מעריך את זה, נזכה את זה ונזכה אותו הקדוש ברוך הוא, שבבחירות הבאות יקבל 3 מנדטים. ככה היה לו כוח. שלמה אלמליח, מגיע לו, לא מגיע לו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו להצלחה ברוכה ומלאה של כל מי שעוד יבוא לטובה, נזכה הקדוש ברוך הוא. מה שאתה מברך את זה לזכה בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו מוכרים הכנסת ספר התורה כרגע להיכל, מוכרים. Let's go.
אבל אני שומע לך לצליחה על ידי מה שמשלה הכי כבר אחרי לילה
אז אני שמחה מקומה לשמוע להמשיך על זה, לשמור שמחה בריך, מעדה ועדולה, ויחד איתי נעשה הפסקה קטנה, שמקנתי לבארץ. Thank you.
בנותיו, שהקדוש ברוך הוא יזכה פתאום בנו שבשיעור סיפוקם בקרוב, ונראה השם כל חסרונו ותן לו הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אני מזמין את ג'ק להרים. שמזמין את יעקב מחלום, להרים את ההגבהה לרגל אל ארבע חמישית. Thank you.
שלמה ולולו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחה ברכה ולהשם כל מי שלא תיפול לטובה. בכל אשר יפנה יסכים להצליח. וכן יהי רצון ולומר אמן. יהודים יקרים, אנחנו מוכרים עכשיו שלושה דברים, נאום זה מלך, השם מלך, שזה יהיה בנד וימלוך. שלושתם ביחד יהיה מי שיקנה אותם, יגיד לה על התיבה בנדר, בכבוד. Thank you.
תגיד למה אתה שלך. אין דבר. ימין. ימין. לא משנה, ככה או ככה. אין דבר, לא משנה. או ככה או ככה, לא משנה. אותו דבר. אותו דבר. לא, אני כמובן את תורת ככה, כמו להגיד. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ידידים יקרים, בואו נחיל את ספרי התורה ונמשיך בעוד כמה שירים. נחיל את ספרי התורה. איך מה היה לשם? זה שכתב את הספר התורה, חכם, הייתה במחד, הוא אמר
אני? זה...